אוקיי, שלום לכולכם, ערב טוב. לפי בקשתכם, בקשתו של מי שירגן את העניין, אז מבין מגוון גדול מאוד של נושאים, בחרנו לדבר על הנושא הזה, תכלית האדם בעולם, ובמילים קצת פחות גדולות, זה מה... איך אדם יודע מה הייעוד שלו בעולם? כי יצורים אינטליגנטיים, בעלי תבונה, תמיד צריך לזכור את הכלל הבא, שהשכל הוא לא רק מתנה, הוא בעיקר מחויבות. You got it, use it. והדבר הבסיסי ביותר המתחייב מעובדה שאנחנו יצורים שמסוגלים לחשוב, זה לחשוב על התכלית, על היעד. צריך לדעת שהקיום שלנו פה הוא קיום לפרק זמן מסוים. יש לנו תמיד נטייה להדחיק את העניין של עובדת היותנו פה זמניים. אבל שוב, אדם בר דעת שמשתמש בשכל יודע שיש גבולות לכל דבר. הגענו לעולם ויש לנו פה פרק זמן מסוים, והשאיפה האנושית צריכה להיות להפיק את המהירה ואת המיטב מהפוטנציאל שיש לנו, פוטנציאל הזמן, פוטנציאל המשאבים, ואחרי שאתה מסדר את המסגרת, אתה צריך לשאול את עצמך, אוקיי, אז יש לי משאבים שהם זמן, כישרונות, מה אני רוצה? מה התכלית? מה היעד? מה רוצים לעשות? עכשיו, זאת שאלה שלא רבים מקדישים לה זמן, מסיבה מאוד מעניינת. אנחנו נולדים בלי יכולת להפעיל את מערכת החשיבה שלנו, כי זה לוקח זמן קצת עד שזה מתפתח. ובינתיים אנחנו מתרגלים למצב שאנחנו לא חושבים וזורמים, ולפעמים אנחנו זורמים ככה כל החיים. ואין לנו זמן לחשוב, או לעצור ולחשוב, רגע, מה התכלית? ההצהרה שלנו זה שאנחנו נולדים טיפשים ומתים חכמים. ואתה הכי חכם בערך דקה לפני שאתה מת, בהנחה שאתה לא סנילי לפני זה. וזה עצוב, כי היינו צריכים את ה... זה כבר נורא, כאילו, מאוחר, או הפסדנו הרבה, אם היינו יכולים... תארו לעצמכם שאדם היה נולד עם יכולת חשיבה. כשהוא היה מגיע לעולם, הוא היה בהלם. אנשים לא חושבים על זה, אבל תחשבו רגע על המצב הבא. מצב תיאורטי מוזר, כן? דמיוני כזה, כן? נתאר לעצמנו ילד שנולד ויש לו שכל של אדם בן נגיד 30. והוא מגיע לעולם, הוא ישאל את עצמו ואת הסובבים אותו שאלה בלתי נמנעת. בלתי נמנעת. איפה אני? מה זה? אין לנו זמן לשאול את השאלה הזאת. אנחנו לא... עוד פעם, כשאנחנו נולדים אנחנו לא מסוגלים. אבל אני תמיד נותן את המשל הבא. תארו לעצמכם את המצב הבא. נניח שרכבת נוסעת באירופה, ממערב אירופה למזרחה, יש רכבות ארוכות כאלה שנוסעות נניד, נניח לא על כל אירופה, ממערב גרמניה למזרחה. עכשיו יש, זאת רכבת אקספרס, היא לא עוצרת כל תחנה, כלומר כל 10 מטר, היא עוצרת כל כמה עשרות מייל. יש לנו נגיד 4 תחנות לאורך כל גרמניה לרוחבה. עכשיו יש מישהו שעולה על הרכבת הזאת, הוא נוסע מהתחנה הראשונה לתחנה השלישית באופן קבוע, אנחנו עולים לרכבת הזאת ורוצים לעשות תרגיל. אנחנו עולים לרכבת ויושב מולנו האדם הזה שנוסע ברכבת הזאת מפעם לפעם. זה אותו טלפון של אתמול. נראה לי כזה. שים אותו שם בחוץ, את הז'קט כולו, שים בחוץ. אל תנסה להפעיל את הטלפון, קח את כל הז'קט, שים בחוץ. כל הז'קט, יאללה. עם הטלפון.
אנחנו נוסעים על הרכבת הזאת, והבחור הזה יושב מולנו, וזו רכבת שיש בה גם שירות מלצרות וכן הלאה, מגישים קפה לפעמים. הוא מזמין קפה, אנחנו שמים לו בקפה, ככה בלי שהוא שם לב, איזה סמר דמח חזק ככה, שישכיב אותו לישון ל-24 שעות. ובתחנה הבאה, אחרי שהוא כבר נרדם, אנחנו מורידים אותו מהרכבת, מטיסים אותו לשדה התעופה הקרוב, שמים אותו על מטוס שנוסע לבוסטון. הוא לא היה בחיים שלו בארצות הברית, אבל זה לא הסוף. יש לנו 24 שעות עד שהוא יתעורר, אנחנו מנצלים אותם עד תאומה, מטיסים אותו מבוסטון לצ'ילי. והוא נוסע עכשיו, ושמים אותו על רכבת שנוסעת מצפון לדרום. ואחרי 24 שעות הוא מתעורר, והוא מוצא את עצמו ברכבת. הרי הוא היה ברכבת. אבל לא לוקח לו הרבה זמן, והוא מבין שמשהו פה לא בסדר. הוא לא מזהה את הנופים, הוא רואה את האנשים על הרכבת מסביבו לבושים אחרת ומדברים אחרת בשפה שהוא לא מכיר. לא ייקח לו הרבה זמן, ואני בכוונה מדבר על רכבת נוסעת, לא ייקח לו הרבה זמן עד שהוא ישאל את עצמו את השאלה המתבקשת. איך הגעתי לפה? ולאן הרכבת נוסעת? כי היא נוסעת. זהו, פה נגמר המשל. הנמשל, אנחנו עלינו על רכבת, קוראים לה מנהרת הזמן. כל אחד מתישהו, לפני כך וכך שנים. והרכבת נוסעת, והיא נוסעת. ויש לה איזה יעד. והשאלה, ואנחנו מוצאים את עצמנו על הרכבת, ואנחנו צריכים לשאול, ויפה שעה אחת קודם, לאן הרכבת נוסעת. ויותר מזה, איך הגענו לפה? איך הגענו לכאן? הרכבת נוסעת, לאן היא נוסעת? והיא נוסעת. זוכר שהוא עלה על רכבת. השאלה הזאת מחייבת, כאמור, לשאול את שאלת השאלות. מה התכלית? מה אנחנו רוצים? מה אנחנו עושים? לאן הולכים? אז אני ארצה לנסות בשיעור הזה, עד כמה שזה ניתן, להראות את השקפת היהדות בעניין הזה. לפי התורה, כמובן, לפי המחשבה היהודית, לפי הפילוסופיה היהודית, לפי המחשבה, אני אראה לכם את המקורות בדברי הנביאים. יש תכלית לעולם, ויש תכלית לאדם, ויש תכלית לכל אדם, והשאלה היא מהי? אז בואו נראה, ננסה טיפה לראות כמה מקורות. אז קודם כל, מה שבעצם הצגתי כאן כאתגר, זה לברר את הדברים האלה. מה הייעוד שלי? למה בעצם אני פה? הפוטנציאל הקיים באדם הוא גדול ועצום. כיצד אני יודע שאני על המסלול הנכון ואני מממש את יכולותיי הייחודיים? וחשוב להבין את זה, כי לפי התורה, כל אדם הוא אינדיבידואל. וכל אדם הוא עולם שונה. ומאז בריאת העולם ועד אחרית הימים לא ייוולדו שני תינוקות שמזיגת כוחות הגוף והנפש שלהם זהה לחלוטין. אין דבר כזה. כל אחד הוא ייחודי, ולכן השאלה היא, הייחודיות שלי, אני רוצה למצות אותה ברמה המיטבית, ולכן איך אני יודע שזה נכון? זה נקרא הגשמה עצמית. צמיחה וגדילה אישית הם הדבר החשוב ביותר לכל בר דעת, ובהרצאה הזאת ננסה להבין מהי הדרך למצוא את הייעוד הנכון על פי התורה והקבלה. אז כך, אני אתחיל מדבריו של הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, היה אחד מחשובי המקובלים, חי לפני בערך 250 שנה, והוא היה אומן בניסוח של דברים מאוד עמוקים בתורת הקבלה בשפה שנראית מאוד פשוטה לכאורה, ואפשר בקלות לטעות ולחשוב שאולי הדברים הם מובנים ופשוטים. הספר המפורסם שאני מניח שרבים שמעו עליו הוא הספר, הוא כתב המון ספרים, הספר המפורסם זה ספר שנקרא מסילת ישרים, והפרק הראשון במסילת ישרים מתחיל כך. יסוד העבודה הוא, אנחנו בהמשך נראה את מה שחסר כאן, אבל אני רציתי להגיע למרכז, למרכז הדברים. יסוד העבודה הוא שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. זה היסוד, הבסיס. שיתברר ויתאמת, וזה שני דברים. יתברר, זאת אומרת, זה תהליך ברור, ואחרי שמבין האופציות השונות אני צריך לברר, אני צריך גם לאמת את זה.
זה צריך להיות ברור לי ומאומת אצלי. שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו, וממילא, אם הוא יבין את חובתו בעולמו, ואגב, אני אסביר עוד רגע את המושג הזה שהוא טעון הסבר, מה פירוש חובתו בעולמו, אבל אחרי שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו, אז ממילא, למה, ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו בכל אשר הוא עמל כל ימי חייו. כי אדם לעמל יולד וכל אחד עובד בשביל משהו, השאלה אם אתה משקיע את המאמץ במקום הנכון ולכיוון הנכון. וכאן צריך להבין גם, כמו שאמרנו, את הביטוי חובתו בעולמו. מה זאת אומרת? בעולם המאוד משוחרר וליברלי שלנו, המילים האלה נשמעות מטרידות. איזה חובות יש לי? אנחנו רגילים שיש לנו זכויות. זכויות האדם, זכויות האזרח, מתי יש חובות? אז צריך להבין. מעצם היותו של האדם אדם, אדם זה מחייב אותו, כמו שאמרנו, השכל הוא לא רק מתנה, הוא מחויבות. ויש לאדם חובות בעולמו, והחובה שלו זה חובה אנושית, למצות את הפוטנציאל הגלום בו. זאת חובתו. אחרת הוא מבזבז את החיים. אחרת הוא מקבל מתנה והוא משליך אותה לפח. והמחויבות פה היא לברר את הייעוד וללכת עליו. אז מהו הייעוד? מהו הייעוד ומה המשמעות? כי עוד פעם, נבין, צריך פה לחבר את זה לתפיסת העולם של היהדות. אם העולם, אם האדם, הקיום שלו הוא מרגע הלידה עד רגע המוות, ובעצם ברגע המוות הוא הולך לשום מקום, אז אין לו חובות ואין ייעוד ואין משמעות לשום דבר. אם באמת האדם מגיע מן האפס והולך אל האפס, אז בדרך בין המגיע מן האפס לבין ההולך אל האפס הוא אפס בחופשה. אז אין משמעות לשום דבר. אבל הואיל ויש יעד ויש ייעוד, וזה המושג שנקרא עולם, עולם הרוח, עולם הנשמות, העולם הבא, יש, הולכים לאן שהוא. הולכים לאן שהוא, לכן צריך לברר האם אנחנו על מסלול הנכון בלאן שהוא ומה זה האן שהוא. יש משנה במסכת אבות, משנה מפורסמת, פרק ג' משנה א', דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. זה דבר שאתה מחויב אותו. אתה חייב להבין מאין באת ואתה חייב לדעת גם לאן אתה הולך. כי אם אתה יודע שיש משמעות לדברים ואתה הולך למקום שהוא, אז אתה צריך להבין שכל מה שאתה עושה בדרך זה דבר שהוא הדין וחשבון. זה הדין והחשבון שאתה צריך לתת אם עשית את הדברים נכון או לא נכון. עכשיו בואו נראה. תכלית. מהי התכלית? אתה צריך להגדיר קודם כל את המושגים תכלית. תכלית זה לא דבר שרירותי. תכלית זה לא דבר שאני יכול לקבוע אותו. כי בואו צריך להבין את המושג תכלית. הכלל הוא שכל דבר שיש לו תכלית, תכליתו תמיד קודמת לו, ולכן מחוצה לו, היא לא בתוכו, ואני אסביר טיפה את המשפט הזה. ניקח למשל מכונית, ונשאל מה התכלית של המכונית? אז בואו תראו, התכלית של המכונית, הדרך להשיב על השאלה הזאת היא ההבנה שמי שבנה את המכונית לפני שהוא צרף את החלקים ובנה את המכונית, חשב מה הוא רוצה לעשות. הוא חשב על כלי רכב שיעביר אותו ממקום אחד למקום אחר, במהירות, ביעילות וכן הלאה. לא ייתכן המצב ההפוך, שקודם כל מישהו לקח כל מיני חלקים, חיבר אותם, ואחרי זה שאל את עצמו, מה אפשר לעשות עם זה? אולי לנסוע? זה לא עובד ככה. זאת אומרת, התכלית תמיד, כל דבר שיש לו תכלית, התכלית תמיד קודמת לו. הוא תוצאה של התכלית. כלומר, קודם כל התכלית קיימת, ורק אחרי זה בהתאם לתכלית נבנים האמצעים כדי להוביל אל התכלית. אז זה הכלל, זה החלק הראשון פה. כל דבר שיש לו תכלית, תכליתו תמיד קודמת לו. ולכן היא גם מחוצה לו. ומי שמבין את זה יכול להבין שאין טעם לשאול את האדם, תגיד, מה אתה חושב שהתכלית שלך? כי זה לא תלוי במחשבה שלך.
כי כל דבר שיש לו תכלית, תכליתו קודמת לו. זה כמו לשאול את המכונית, אחרי שבנינו אותה, אולי תסבירי לנו מה אפשר לעשות איתך. זה לא עובד. אז לא רק בגלל שאין לה את האינטליגנציה להשיב, זה פשוט מצחיק. כי שוב, תכליתו של כל דבר קודמת לו, ולכן היא מחוצה לו, ולכן אם יש לנו תכלית, אז לא אנחנו הכתובת להחליט מהי התכלית. אנחנו צריכים לשאול מה קדם לנו ואיך הגענו למציאות. דהיינו, צריך לשאול בורא שברא את הבריאה, מה הוא התכוון. עוד מה אתה תוכל לשאול? התכלית, התכלית היא להבין את זה. אוקיי. יש פה איזה מאמר משנה שלמה במסכת אבות. אני לא אקרא את הכל, נקרא רק את המסקנה. לפי כך כל אחד ואחד חייב לומר, בשבילי נברא העולם. אתם יודעים, אולי כן נראה את זה, כי זה יפה. לפי כך נברא האדם יחידי. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, הוא ברא אותו לבד. אפילו בלי אשתו, רק אחר כך. ויש לזה סיבה. בין היתר, המשנה במסכת סנהדרין אומרת כך. לפי כך נברא האדם יחידי ללמדך שכל המאבד נפש אחת מישראל מעלה עליו הכתוב כאילו איבד עולם מלא. כלומר, יש הקבלה בין האדם לבין העולם. וכל המקיים נפש אחת מישראל מעלה עליו הכתוב כאילו קיים עולם מלא. ומפני שלום הבריות. למה נברא האדם יחידי? לא רק בגלל זה, אלא גם מפני שלום הבריות. מה זאת אומרת? שלא יאמר אדם לחברו, אבא גדול מאביך. ושלא יהיו אמינים אומרים, הרבה רשויות יש בשמיים. ולהגיד גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שהוא בורא אחד שברא את הבריאה, שאדם תובע כמה מטבעות בחותם אחד, וכולם דומים זה לזה. נכון, כשמדפיסים מטבעות, קוינס, כסף. אז כל המטבעות הן באותו שטמץ, באותו מטבע. שאדם תובע כמה מטבעות בחותם אחד, וכולם דומים זה לזה. ומלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא טבע כל אדם בחותמו של אדם הראשון, ואין אחד מהם דומה לחברו. לפיכך, כל אחד ואחד חייב לומר, בשבילי נברא העולם. זה פחות או יותר מה שאמרתי קודם לכן, שמאז בריאת העולם ועד אחרית הימים לא יהיו שני אנשים שהם זהים לגמרי. כל אחד הוא אינדיבידואל ולכל אחד יש את הייעוד שלו ואת התפקיד שלו, ולכן, אגב, בין היתר, אין אפשרות למצוא מרשמים בחינוך. חינוך זה דבר אינדיבידואלי. אין אפשרות להעתיק צורת חינוך שהצליחה אצל ילד אחד לילד אחר, כי כל אחד הוא אינדיבידואל. לכן כתוב, חנוך לנער על פי דרכו. כי לכל אחד יש את הדרך שלו, לכל אחד יש את המסלול שלו, ואתה צריך ללמוד את זה, ולפי זה, בשורה התחתונה, כל אחד מאיתנו ייחודי, לא היה מעולם אדם כמוהו, ולא יהיה לעולם אדם כמוהו, ולכן הוא לא יכול לחשוב שמישהו אחר יכול לעשות את העבודה בשבילו. רק הוא יכול, ובשביל זה הוא כאן. טוב, עכשיו בואו ניגע בחלקים הקצת יותר פנימיים, נתחיל מהגמרא ונגיע לקבלה. הגמרא במסכת נידה בדף ט"ז עמוד ב' אומרת כך. אותו מלאך הממונה על ההיריון לילה שמו, ונותן טיפה ומעמידה לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לפניו. בלי להיכנס עכשיו לכל הפרטים, ברגע שנוצר הריון, זאת אומרת, מתחיל התהליך של 9 חודשים. אז יש טיפה אחת שהיא בעצם מורכבת מהתרומה של האב והאם, ה-DNA שייצור בעצם את הגוף של העובר. אז הטיפה הזאת באה מלאך ונוטלה ומעמידה לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לפניו, ריבונו של עולם, טיפה זו מה תהיה עליה? ונקבעים פה, והגמרא כאן מתארת 3 קטגוריות של דברים שנקבעים מראש, הם לא תלויים בבחירה שלנו. בואו נראה אותם קודם ואחרי זה נסביר אותם. גיבור או חלש, חכם או טיפש, עשיר או עני. אלה הם 3 הקטגוריות. עכשיו, זה קטגוריות שהן כוללות תחתיהן הרבה מאוד דברים. למשל, גיבור או חלש, הכוונה היא אם הוא יהיה אדם בריא או אדם חולני. ממילא, יהיו לזה השלכות לגבי אורך החיים שלו, איכות החיים הפיזית שלו, האם כל יום הוא יצטרך ללכת לבתי מרקחת ולדאוג לתרופות ולכדורים ואינני יודע מה, או שיהיה לו זמן, הוא לא יתעסק עם זה, כי פשוט הכל יזרום מבחינה פיזית, מבחינה בריאותית. גיבור או חלש, חכם או טיפש זה אינטליגנציה, IQ. זה מאוד משנה גם, כי אם יש לו מראש כלים, כישורי חשיבה, זיכרון, יכולת ניתוח וכולי, ממילא יהיה לו יותר קל לעסוק בעניינים עיוניים. אם יהיה לו יותר קשה עם זה, אז הוא יעסוק בעניינים אחרים. אז זו קטגוריה ב', כאילו העניין של האינטליגנציה. דבר נוסף, עשיר או עני. עשיר או עני זה שוב השאלה עד כמה האדם הזה יהיה עסוק
בלרדוף אחרי הפרנסה, כי אדם שעסוק בפרנסה אז הוא עסוק באמצעי הקיום ואין לו זמן להתקיים באמת. זאת אומרת, הוא עסוק כל הזמן בלחפש דלק כדי לתדלק ואין לו זמן לנסוע, אם אני מדמה את זה למכונית. בסדר? אז אלה שלושת הקטגוריות, בסדר? ואילו רשע או צדיק לא קמה, רק דבר אחד, הקדוש ברוך הוא לא קובע, אז כל הדברים האלה נקבעים מראש. צריך להבין, צריך לשים אותם קצת באיזה פרופורציה נכונה. אף אחד מאיתנו, אני אגיד פה כמה דברים שאי אפשר להתווכח עליהם. אף אחד מאיתנו לא נשאל אם הוא רוצה להיוולד כן או לא. לאיזה זוג הורים? באיזה מיקום גיאוגרפי על פני כדור הארץ? באיזה תקופה בהיסטוריה? אף אחד לא שאל אותנו. אלה דברים שלא נמצאים בתחום הבחירה שלנו. ההגדרה של תחום הבחירה של האדם היא זו. כלומר, כל הדברים האלה נקבעים מראש, ואגב, בשלושת הקטגוריות האלה נקבע הכל, רק דבר אחד לא נקבע. ואילו רשע או צדיק לא כאמר. דבר אחד לא נקבע. אחרי שאדם מקבל את כל הכלים, ושוב, לא שואלים אותו, אלא יש לו ייעוד והוא מקבל כלים בהתאים לייעוד, הדבר היחיד שאנחנו מחליטים זה מה אנחנו עושים עם הכלים שקיבלנו. זה נקרא להיות צדיק או רשע. צדיק, הכוונה היא מלשון צדק. צדיק זה לאו דווקא אדם שיושב ולומד תורה כל הזמן ועשו... צדיק זה מלשון צדק. כלומר, האם הוא מתנהג בצדק או ברשעות? ממשיכה הגמרא, כדר רבי חנינא, דאמר רבי חנינא, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. מה פירוש הכל בידי שמיים? תראו מה רש"י אומר. הכל בידי שמיים, כל מידותיו, כלומר תכונותיו וקורותיו, המקרים שקורים לאדם, כל מידותיו וקורותיו של אדם באים לו בגזרת מלך. חוץ מזו. זה מה שנקרא יראת שמיים. עכשיו אני טיפה אסביר את עומק המושג שנקרא יראת שמיים, עד כמה שזה ניתן. מה זה יראת שמיים? למה לא יראת השם? אז צריך להבין קודם כל מה זה שמיים, וזה לא פשוט. כולם מכירים את הפסוק הראשון בתנ"ך, נכון? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? אבל כשאתה חושב על זה, זה ממש לא מובן. מה זה שמיים? אז כאן בלוס אנג'לס, למשל היום, יום יפהפה, בהיר, אין לכם עננים כמו שיש לנו בניו יורק, שמכסים לנו את השמיים כמעט כל יום. יופי של יום, בהיר, נכון? אז מה אנחנו רואים? את השמיים. אבל מה זה השמיים? אם ניקח מטוס ונטוס לשמיים, נגיע לשמיים? לא נגיע לשום מקום שנקרא שמיים. ניקח חללית ונטוס עוד יותר גבוה. נוכל לשייט בין הכוכבים, אבל לא נגיע לשום מקום שנקרא שמיים. אתם יודעים למה? כי אין דבר כזה. הכחול הזה שאנחנו רואים זה לא משהו, זה לכאורה אשליה אופטית של החלל הבין כוכבי. אבל זה לא משהו בעל ממשות. אבל כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא שמיים. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז מה פירוש המילה שמיים? המילה שמיים היא מילה מעניינת. האותיות י' מ' בסוף מילה הם תמיד הכפלה, ריבוי, בעברית. יד ידיים, אוזן אוזניים, רגל רגליים וכן הלאה וכן הלאה. נכון? י' מ' בסוף זה תמיד לקחת יחיד ולהפוך אותו לרבים כאשר מיעוט רבים שניים. לפי זה, במילה שמיים יש לנו את האותיות י' מ', אז בואו נשים אותם בצד, כי הם רק ההכפלה של מה? של הבסיס. מהו הבסיס? השם. השם. אז יש שם, וזה שם בריבוע. מה זה שם? שם זה כל מה שלא כאן. מה זה כאן? כאן זה כל הדברים שיש לנו בהם תפיסה, נגיעה ויכולת הכלה. אנחנו יכולים להבין אותם. כלומר, כל הדברים שנופלים תחת החוש, ואפילו תחת המחשבה, לאו דווקא החושים הפיזיים, כל הדברים הנגישים מבחינתנו, טכנית או אינטלקטואלית, נקראים כאן. אז בתוך הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, יש, הבריאה היא מאוד גדולה. יש בה את הדברים שהם הכאן, דהיינו שיש לנו בהם יכולת תפיסה מסוימת, ויש דברים שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, שהאדם לא בחושיו, וגם לא בהשגת שכלו, יכול לתפוס אותם, והם שם. הם רחוקים ממנו. והם כל כך שם, שהם לא סתם שם, אלא הם שמיים, שם בריבוע. הם מאוד רחוקים. עכשיו, מה שקורה, זה שהרבה מאוד אנשים אינטליגנטים חושבים, שמה שהשכל, מכיוון שהם אינטליגנטים, הם מעריכים מאוד את יכולת
חשיבה. אבל אז הם מגיעים לטעות, שמה שאני מבין, או מה שאני מסוגל ויכול להבין, זה יש. וכל מה שאני לא מסוגל להבין, רק בגלל שאני לא מסוגל להבין, זה פשוט איננו. יש תפיסה שחצנית כזאת, והיא די פופולרית. אצל הרבה מאוד אנשים שמשכילים, חושבים את עצמם למשכילים. דהיינו, מה שאני לא מבין, אין. באמת, אולי יכולת החשיבה שלך היא מוגבלת, ויש, יש, שהוא מעבר למה שאתה חושב שיש. אוקיי, אז זה המצב. יש מציאות של אלמנטים אמיתיים, לא אבסטרקטיים ולא אשלייתיים, אמיתיים לחלוטין, שהם מעבר ליכולת התפיסה שלנו. אנחנו, מה לעשות, אנחנו לא... יש לנו גבולות. גם ליכולת ההשגה השכלית, בטח לחושים שלנו. בכלל הדברים שנמצאים שם, נמצאים אלמנטים רוחניים, שמבחינה מסוימת נמצאים בתוכנו אפילו. לאדם יש גוף ונשמה, ואם תשימו לב למילה נשמה, במילה נשמה מופיעות האותיות שין ומם. והנשמה זה אלמנט רוחני, שאתה לא יכול לתפוס אותו לא באמצעות החושים הפיזיים, וגם לא באמצעות ההשגה השכלית לגמרי, חוץ מלדעת שיש דבר כזה, אבל לא להבין או להכיל אותו ולהבין את עניינו ומהותו. המושג שנקרא יראת שמיים, שהגמרא מדברת עליו כאן, הוא מושג מאוד עמוק. המילה יראה קשורה, וזה לא משחק אותיות, למילה ראייה. זה אותם אותיות, בסדר אחר. ככל שאתה רואה יותר, אתה ירא יותר. ראייה היא לא רק ראייה פיזית של העין הפיזית, אלא ראיית עיני השכל. כשאני אומר למישהו, ראה, הבט, התבונן, אני לא מתכוון לעיני הבשר. אני מתכוון לראייה שכלתנית, להבנת המשמעות. הבנת המשמעות נקראת ראיית הדבר. ככל שאתה רואה יותר, אתה ירא יותר. ירא לא מלשון פחד, אלא מלשון יראת הוד. יראת רוממות. זאת אומרת, ככל שאתה מבין יותר, אתה מבין שהמציאות גדולה יותר ממה שאתה חושב, ואז אתה נמצא במצב של יראת כבוד, ותחושה שאתה כזה קטן מול משהו מאוד מאוד גדול. יראת שמיים, לפי ההקדמונת הזאת, עניינה מדרגה גבוהה מאוד של ראיית השם ולקיחתו בחשבון בתוך הכאן. זה לראות את השם. אדם שמסתכל בצורה שטחית נמצא בתוך הבועה והוא חושב שהבועה זאת המציאות. כשאתה מבין שאתה בתוך בועה ושיש משהו הרבה יותר גדול מעבר לזה, והמשהו היותר גדול שנמצא מעבר הוא לא רלוונטי, הוא בהחלט רלוונטי, ואתה לוקח אותו בחשבון בתוך המציאות המוגבלת שבה אתה פועל, זה נקרא יראת שמיים. זה נקרא יראת שמיים. כל עניינה של הבחירה של האדם היא בדיוק בתחום הזה. רק שם. בשאלה האם אתה לוקח את השם בחשבון הכאן או לא. כי אם אתה חי בתוך הבועה כאילו שזה כל המציאות, אתה מחמיץ את כל החיים. כי בואו נבין, השם לא נמצא רק שם. הוא נמצא גם פה. יש לנו נשמה, זה בדיוק העניין. יש לנו את השם בתוך הכאן. והצורה הנכונה של ההתנהלות היא לקחת בחשבון את כלל האדם. והאדם זה לא רק הגוף שלו, אלא הגוף פלוס הנשמה. הדבר היותר מורכב הוא שצריך להפיק או להניח את רצונם וצורכיהם של שתי המערכות האלה באופן הרמוני. וזאת אומנות החיים. זאת אומנות החיים. השכל, כמו שאמרתי, הוא מחויבות, והמחויבות היא לברר אל נכון מהי המציאות. זה מאוד נוח, ויש נגיעה בדבר, זאת אומרת, יש סיבות לא לחשוב יותר. יש הרי מושג, עוד פעם, זה מופיע גם כן בתנך, יוסיף דעת, יוסיף מכאוב. זה פסוק. לא רוצה לחשוב יותר מדי, עזוב אותי. תן לי, אני... מכירים את המושג שנקרא ראש קטן?
ראש קטן, לא רוצה. אם אני אחשוב יותר מדי, זה יחייב אותי, לא רוצה לחשוב. זה בריחה. ויש אפשר, יש גישה כאילו אינטליגנטית, רציונליסטית כזאת שאומרת, אתה יודע מה, אני לא רוצה להתעסק עם הדברים שמעבר, כי אני לא יודע איך להתמודד איתם, או כי אין לי כלים, ולכן אתה יודע מה, לכן אני פשוט מתעלם מהם. וזה בריחה. זה בריחה למרחקים קצרים, זה בעצם לחיות בסרט. זה לחיות במציאות שאתה יוצר לעצמך כשאתה מתעלם מה-real reality, מהמציאות האמיתית. ולכן כל אדם והמחייב הגדול של כל האנשים בעולם זה אברהם אבינו. אברהם אבינו גדל בתוך תרבות שאם הוא היה חי לפי המסגרת ובתוך הבקס, הוא לא היה מעולם מגיע לאן שהוא הגיע. העובדה שהוא הצליח בלי חינוך ובלי מתוך אהבת האמת וחקר האמת, לבקר את הנורמות שהיו בימיו ולנסות ולהגיע אל המעבר ולהגיע אל המצב אל המסקנה שכולם טועים ושיש משהו הרבה מעבר לזה, זה אומר שזה אפשרי וזה מחייב אם כן כל אדם בר דעת. כל אדם בר דעת. עכשיו אנחנו מדברים עלינו, אנחנו כיהודים, אחרי שאברהם אבינו כבר פרסם את הדבר הזה בעולם, ואחרי שהיה מעמד הר סיני וקיבלנו תורה, אין לנו יכולות להשתמש בשום תירוצים, בשום excuses. ועכשיו בואו נראה, על פי התורה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, מהי התכלית? מה צריך לעשות? אז אני אקרא לכם פסוק מאוד דתי מהתנך, מאוד דתי, הוא נשמע מאוד דתי, אבל יש בו המון עומק ופה נמצאת כל התכלית. בואו תראו. ספר דברים, פרק י'. אומר משה רבנו בסוף 40 שנה לעם ישראל במדבר את הדברים הבאים. ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך? הנה השאלה. מה רוצים ממך? ישראל הכוונה היא עם ישראל ככלל וכל אחד ואחד מהפרטים, כל אינדיבידואל. אז מה התכלית? מה השם רוצה ממך? בשמה הוא שם אותך בעולם, מה הוא רוצה ממך? אז הנה התשובה. ואתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל ממך? כי אם ליראה את השם אלוהיך, ללכת בכל דרכיו, לאהבה אותו ולעבוד את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך, לשמור את מצוות השם ואת חוקיו אשר אנוכי מצווך היום, שימו לב לצמד המילים בסוף, בשבילך. לטוב לך, הוא לא צריך את זה, אתה צריך את זה. מה שמלוקח רוצה ממך? מה הוא רוצה ממך? בשביל מה אתה פה? עכשיו, יש פה רשימה של דברים שנראים, זו רשימה שנראית מאוד דתית, אני אנסה לפרט אותה, ולהראות אותה, את הרלוונטיות שלה, לחיים של כל אחד ואחד מאיתנו. אבל זה מה שנדרש ממך. וכל זה לא בשבילו, הוא לא צריך אותך, הוא כל יכול, הוא לא צריך את העולם, הוא לא צריך את הנבראים ואת הבריאה, הוא לא צריך אף אחד מבני אדם בעולם, כולל לו אף אחד. כל מה שהוא עושה, כל מה שהוא דורש ממך, זה בשבילך, לטוב לך. מה הם הדברים? אז קודם כל, יראה את השם אלוקיך, קצת הסברנו את זה קודם לכם. יראה זה לא לפחד וכל הזמן לחשוב, וואו, מישהו מסתכל עליי, רוצה להרביץ לי אם אני לא מתנהג נכון. זו תפיסה מאוד ילדותית. תפיסה נוצרית אגב, ומאוד אינפנטילית. ליראה, היראה המדוברת זה יראת הרוממות. זה לא יראת העונש ולא יראת הפחד, אלא יראת הרוממות. אם אתה רואה דבר מעורר הוד ואתה מבין שהוא עוצמתי וגדול, אתה מקבל פרופורציות בשאלה איפה אתה נמצא. אז זה הדבר הראשון. כי אם אתה לא מזהה בכלל את המיקום שלך ביחס לכל המציאות, אז שוב, אתה חי בסרט. אני אתן לכם רק דוגמה. יש הרבה מאוד אנשים שיש להם הרגשה טובה עם עצמם. בגלל כל מיני דברים שהחברה מחשיבה לדברים בעלי ערך. למשל, כסף. למשל, יופי. למשל, כוח פיזי או כוח פוליטי. ואדם מסתובב בעולם, כל אחד מסתובב בעולם עם הרגשה שהוא משהו. אני, בתחום שלי כמובן, בתחום שלי אני משהו. ואני מייחס לעצמי את האבו גודל. אני מבקש מאנשים, אבו גודל. מתי אני יכול פתאום לתפוס שאני רואה את עצמי כנראה בפרופורציות קצת מוגזמות? כשאני חושב שאני גדול. גדול עוד פעם, לא במובן הפיזי. גדול כאילו great באיזשהו דבר. אני אתחיל לחשוב פעמיים על
כמה גדול אני, רק כשאני אראה מישהו או משהו שהוא בבירור הרבה יותר גדול ממני. אז פתאום יש לי למה להעריך. כשאני הולך ורואה אפילו תמונת הור, נוף מדהימה, כמו למשל, אני יודע, גרנד קניון, אני נמצא שם, או מפלי הניאגרה, אני נמצא שם ואני רואה את הדבר העוצמתי הזה, פתאום אני מרגיש שאני כזה קטן. זאת אומרת, מתי אני מרגיש את עצמי בפרופורציות הנכונות, כשאני רואה משהו מאוד, שהוא ברור, באופן ברור, הרבה מעבר. וזה שם אותך בפוקוס. כלומר, זה נותן לך לראות את עצמך באופן נכון יותר. זה נקרא להיראה את השם. להיראה את השם, ללכת בכל דרכיו. ללכת בכל דרכיו, אז פה צריך ללמוד פילוסופיה, אז כדי להבין את הפסוק הזה זה לא פשוט. מה זה ללכת בכל דרכיו? צריך להבין מה זה השם בכלל. כלומר, גם להיראה את השם צריך להבין מה זה השם. וללכת בכל דרכיו, הכוונה היא תכונותיו, מידותיו. מה הוא רחום, אף אתה רחום, מה הוא חנון, אף אתה חנון וכן הלאה. זאת אומרת, הללכת בכל דרכיו זאת בעיקר עבודת האדם לעולמו, כי האדם נולד עם גוף ונשמה. לגוף יש תכונות. התכונות של הגוף מושפעות מה-DNA, שכאמור לא קבענו אותו, קיבלנו אותו מההורים שלנו ולא בחרנו את ההורים, זה לא בדיוק ניתן למחירתנו, קיבלנו DNA שקובע את הקוד הגנטי של מבנה הגוף שלנו, ושל בין היתר משפיע מאוד על תכונות הנפש שלנו, סליחה, תכונות הנפש הן פונקציה של החיבור בין הגוף לבין הנשמה. שם נמצאת הנפש או תכונות הנפש. והואיל ולכל אחד יש גוף אחר ונשמה אחרת, ממילא התכונות משתנות מאדם לאדם. עכשיו, לא כל התכונות הן תכונות מתוקנות. פעמים רבות יש אנשים שיש להם תכונות שהן לא תכונות, הן תכונות שהן תכונות עבודה ותיקון ושיפוץ. וזו עבודת האדם בעולמו, לתקן את מידותיו. ולכל אחד יש עבודה אחרת, כי כל אחד יש חולשות אחרות ומעלות אחרות. אז הדברים האלה הם הדברים הטעונים תיקון. זה נקרא ללכת, עכשיו, זה העניין של ללכת בכל דרכיו. ללכת בכל דרכיו, כלומר, בדרך הנכונה, באופן הנכון. כי נבין, האדם נברא בצלם אלוקים. זאת אומרת, שהצורה הנכונה של האדם זה דימוי ליוצר. זה דימוי של האדם ליוצרו. עכשיו, הואיל והבורא הוא כל יכול והוא שלם, ממילא, כביכול, אצל הקדוש ברוך הוא הכל נעשה בפרופורציות הנכונות. אצל האדם לא. ולכן תפקידו של האדם זה לתקן, להרים את מה שצריך להרים, להוריד את מה שצריך להוריד, ולתקן את מידותיו כדי להיות דומה ליוצרו. זה נקרא ללכת בכל דרכה. לאהבה אותו, מה זה? אז פה צריך שיעור שלם על אהבה, מה זאת אהבה? מה זה אהבה בכלל? יש מצווה של ואהבת לרעך כמוך, יש מצווה של ואהבת את השם אלוקיך, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך. אז צריך להבין מה זאת אהבה בכלל, איך אפשר לאהוב את אלוקים, מה הגדרת האהבה. אני לא אכנס לעניין של הסבר מפורט של הדברים, אלא המושג אהבה, אני אתן את השורה התחתונה, המושג אהבה עניינו, אתם יודעים מה, אפשר להבין, יש דבר שנקרא ידיעת ההפכים אחת. אם אני רוצה להבין דבר מסוים, אני לוקח את היפוכו הגמור, ואם אני מבין את זה, אז ממילא אני יכול להבין בהיפוך את הדבר הזה. יש כאן בפסוק הזה שני מושגים שהם לכאורה הפוכים זה מזה. וזה יראה ואהבה. יראה ואהבה זה שני דברים שונים. בעוד שיראה יוצרת מצב של holding back, של לקחת אחורה, כל סוגי העירה, גם עירת העונש, גם עירת הפחד, גם עירת הרוממות, מה התגובה? כלומר, מה, ברגע שאדם נמצא במצב של עירה, אז הוא לוקח צעד אחד אחורה. זאת אומרת, זה לוקח אותו, זה מונע אותו, או לוקח אותו אחורנית, וואו, יש עירה ביני לבין הדבר שממנו אני מתיירה. אהבה היא בדיוק הדבר ההפוך. ולכן כתוב שהיראה היא שורש מצוות לא תעשה, בעוד שהאהבה היא שורש מצוות
עשה. עשה זה going forward. אהבה זה going forward. יראה זה going holding back. זה העניין. עכשיו, צריך להיות איזון בין שני הדברים האלה. מצד אחד, רצון עצום להתחבר אל האמת, מצד שני, להבין את ההבדלים ואת העוצמה, וזה היראה. אז בשל היראה אתה לא עושה מה שלא נכון. בשל אהבה אתה עושה מה שכן נכון. אז זה בעצם שני המנועים, האחד והאיזון ביניהם שם אותך בפרופורציה הנכונה של היותך אדם. אוקיי, ולעבוד את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך, וכאן צריך להסביר מושג מאוד בעייתי לכאורה, וזה המילה לעבוד. מי רוצה לעבוד? עכשיו, אתם רואים, אנחנו חיים בחברה שיש לנו רק זכויות אזרח, ואין לנו מחויבויות, ומה פתאום לעבוד? אבל זה לא נכון, זה סתם, זה שקר. אנחנו כל הזמן עובדים. אנחנו כל הזמן עובדים. השאלה היא אם אנחנו עובדים את הדבר הנכון. בואו נסביר קודם כל את המושג שנקרא עבודה. השורש של מילה עבודה זה אותיות עין בית דלת. זה השורש. אבל הצירוף של האותיות האלה יוצר מילה בפני עצמה בעברית, וזה המילה עבד. עכשיו בואו ננסה להגדיר מה זה עבד. עבד זה דבר לא נחמד. מדוע? כי לכאורה הוא פגיעה במהות עניינו של האדם. האדם הוא צלם אלוקים, ולכן הוא יצור ששואף לחופש. ששואף לריבונות, ששואף לחופש. עבד זה בדיוק הדבר ההפוך מזה. עבד זה אדם, הדבר הכי נורא שאדם יכול לעשות לאדם אחר, זה לקחת אותו ולהפוך אותו לעבד. כי בוא אני אסביר מה בעצם כאן קורה. קודם כל, דבר כזה תמיד יעשה רק בכפייה. אף אחד לא ילך להיות עבד מרצון. ומה שקורה זה ככה, מגיע אדם אלים, נגיד תת מקלע, ואומר לך, תשמע, אני הולך להרוג אותך. אני מוכן להשאיר אותך בחיים בתנאי שתהיה עבד שלי. בוא אני אסביר לך אבל מה זה אומר. מהיום, כלומר עד היום, אתה החלטת מה אתה רוצה לעשות בחיים, ועשית מה שבא לך. מעכשיו זה אחרת. אתה לא קובע שום דבר לגבי מה אתה תעשה, אני קובע לך מה לעשות, ואתה לא מתווכח איתי. אז זה דבר אחד. הדבר השני, אתה תעשה בדיוק מה שאני אומר לך, אם לא אני הורג אותך. הדבר השלישי שהוא הכי נורא, זה שאת כל פרי עבודתך, אני מקבל, לא אתה. אז תשאל אותי אם ככה, למה לי חיים? אז אני אומר לך ככה, קודם כל, אם אתה לא רוצה, אני מוכן להרוג אותך כבר עכשיו. אבל אני אגיד לך למה שווה לך בכל זאת לחיות את החיים האלה. כדי, לא שווה לך, אבל כל מה שאני נותן לך, את זכות הקיום כדי לעשות את מה שאני רוצה שתעשה. אז אני קובע לך, אתה תעבוד קשה, אתה לא מתווכח עם מה שאני אומר לך, ואת כל התוצאות, כל הבנפיט אני מקבל. רוב בני האדם, כמעט כל אדם שיקבל כזאת ברירה, באופן עקרוני ישאל את עצמו, האם יש טעם לחיים כאלה? והתשובה שלו תהיה לא. לא שווה. אז תהרוג אותי עכשיו. אם יהיה מישהו שיגיד, אתה יודע מה? בסדר, זה רק בגלל דבר אחד. שיש לו תקווה שמתי שהוא יצליח להחזיר לעצמו את החירות שלו. או שהמשעבד שלו, האדון שלו ימות, או שהוא יצליח לברוח. אבל אם הוא מבין שאין לו שום סיכוי להחזיר לעצמו את החירות, טוב מותו מחייו, הוא יעדיף לו לחיות חיים כאלה. במילים אחרות, כל עניינו של האדם הוא להיות בן חורין וריבוני כשם שהוא, הואיל והוא בצלם אלוקים. ואלוקים הוא כל יכול, והוא אף אחד לא מכתיב לו מה לעשות. לכן באופן טבעי יש לאדם רצון להיות ריבוני, דהיינו, שאף אחד לא יגיד לי מה לעשות. עכשיו זה מסביר למה המושג הזה הוא מאוד בעייתי. מה זאת אומרת לעבוד את השם? אף אחד לא רוצה לעבוד. אבל בואו תראו, המציאות היא, שאומנם יש לנו שאיפה כזאת, להיות עצמאים וריבוניים ושאף אחד לא יגיד לנו מה לעשות, אבל כולנו עבדים. שאלה למה? ואנחנו עבדים לדברים שאנחנו לא בוחרים. אנחנו קמים בבוקר והולכים לעבודה. כשאנחנו הולכים לעבודה, אנחנו בעצם עבדים. עבדים למה? למשכנתה. אנחנו עבדים.
אתה קונה בית עם סכום כזה וכזה, ואתה יש הולך לוקח הלוואה, אתה עכשיו חתמת על חוזה עבדות, אתה עכשיו שמת את עצמך כעבד, כי אתה חייב עכשיו, רוב האנשים הולכים לעבודה בבוקר והם ממש לא אוהבים את העבודה שלהם. רוב האנשים. ברי המזל הם אלה שאוהבים את עבודתם, אבל הם ספורים. אנחנו מחויבים לעבוד, כי אם לא לעבוד, איך נתפרנס? מי יכלכל אותנו, מי ייתן לנו מקום לגור וכן הלאה? זאת אומרת שיש לנו הרגשה שאנחנו כאילו בעלי חורים, בני חורים, אבל למעשה אנחנו עבדים. עכשיו, הדבר, שוב, אולי היתרון של לימוד הנושא שאנחנו מנסים ללמוד עכשיו, וזה מה תכלית האדם בעולם, תיתן לנו קצת פרופורציה על מה אנחנו עושים. כי תראו, יש דברים שאנחנו חייבים לעשות. אנחנו חייבים לאכול. אנחנו חייבים לגור במקום מסוים. אנחנו חייבים שיהיה לנו את כל האמצעים כדי לקיים אותנו מבחינה טכנית. אבל יש בעניין הזה מרווח. למשל, אני אתן דוגמה קצת כואבת. אנחנו צריכים לגור בבית. אבל השאלה באיזה בית? כמה עולה לנו הבית? ולכמה זמן אנחנו מכניסים את עצמנו לחוזה עבדות כדי לשלם את הבית? יש לנו פה בחירה. וזה משנה, אני אגיד לכם למה. זה משנה נכון אם אתה גר בבית שאתה חייב עליו 200 אלף דולר או 3 מיליון דולר. זה משנה מבחינת פרק הזמן שאתה ייקח לך כדי לעבוד, כדי להחזיר. עכשיו, פרק הזמן שאתה עובד כדי להחזיר את החוב הוא מאוד יקר, הוא הרבה יותר יקר ממה שאתה חושב. באמריקה קוראים בטעות, האמריקאים, יש את המשפט המפורסם שאומר time is money. נכון? Wrong. Time is life. Money זה אמצעי. החיים זה התכלית. ולכן ככל שאתה מקדיש יותר זמן בשביל דברים שאתה לא צריך, אתה מבזבז את הדבר היקר ביותר בשביל האמצעי. אתה מבזבז את המטרה בשביל האמצעי. שזה קוראים בלועזית למשכנתא מורגג', שזה בא מהמילה מוות. כן, מורגג'? מורט. מורט, מורטליטי. So, אז איך עושים immortality? זה העניין. לכן צריך פרופורציות, ולכן זה מה שאומר כאן, שחשוב שיתברר, מה שראינו קודם, שיתברר ויתאמת אצל האדם חובתו בעולמו. כי אם חובתו בעולמו זה לחיות, אז הוא לא יכול להשקיע את כל הזמן באמצעי לחיות, ולקרוא לאמצעי לחיות חיים, כי אחרת אין לו זמן לחיות. מתי הוא חי? הוא כל הזמן עובד. זה כמו אדם שיש לו אוטו, ו... הוא כל הזמן עסוק בלתדלק את האוטו. כי... נכון שאם לא יהיה דלק האוטו לא ייסע? אבל אם אני כל היום מתדלק את האוטו, מתי אני אסע איתו? לא עושה לאף מקום. העניין של העבודה את השם אלוקיך זה משהו פנטסטי. בואו ננסה להבין למה. בדרך כלל, יחסי עובד מעביד בנויים מאינטרסים הפוכים של העובד והמעביד. המעביד זקוק לעבודה של העובד, לכן הוא מעסיק אותו. העובד זקוק למשכורת שישלם לו המעביד, ולכן הוא מסכים לעבוד בשבילו. וזה כאילו win-win, או lose-lose, איך שתסתכלו על זה. זאת אומרת, אני חסר ואתה חסר. לעומת זה, אם אני, המושג שנקרא עבודת השם, ומסיר בתורה, לעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, לעבוד את השם אלוקיך. צריך להבין, הקדוש ברוך הוא לא צריך את העבודה שלנו. הקדוש ברוך הוא כל יכול. הוא לא צריך אותנו. הוא היה מלך לפני שהייתה בריאה בכלל. מכירים את המשפט, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא? אז הוא לא צריך אותנו. אז מה המשמעות לעבוד את השם? העבודה היא לא בשביל המעביד, אלא בשביל העובד. בואו ננסה טיפה להסביר את זה. המעביד לא זקוק לעבודה שלך. המעביד נותן לך את הזכות לעבוד כדי לבנות בעצמך את הכלים שלך לקבל שפע אינסופי לפי ההשקעה שאתה תשקיע. פה אני אכנס טיפה לאספקטים הקבליים של העניין. לאדם יש גוף פיזי ונשמה רוחנית. והקדוש ברוך הוא חיבר אותם ביחד, כאשר השותפות ביניהם היא לחלוטין לא טבעית. They are not natural partners.
למעשה הם בדיוק הפוכים, הפוכים מאוד זה מזה. כל מה שמעניין את הגוף לא מעניין לחלוטין את הנשמה, וכל מה שמעניין את הנשמה ממש לא מעניין את הגוף. זה השידוך הכי לא מוצלח בעולם. והנה הקדוש ברוך הוא לקח את שני החלקים ההפוכים האלה, קשר אותם זה בזה, וזרק אותם לעולם ואומר להם תסתדרו. תסתדרו, באמת. הרי הם מושכים אותנו לכיוונים הפוכים לחלוטין. הגוף מעניין אותו הכאן והעכשיו, הנשמה מסתכלת על המעבר ועל המשמעות, וזה לא מתחבר בכלל. ולכן החיבור הזה הוא חיבור מאוד בעייתי. למה הוא עשה לנו את זה? הוא עשה אותנו באופן מובנה, לא יכולים להיות שמחים. מכיוון שיש לנו שני חלקים, ואם נרצה אחד מהם השני יהיה פחות שמח, ואם נרצה את השני אז הראשון יהיה פחות שמח. כשהקדוש ברוך הוא סידר את שני החלקים האלה, הוא סידר, ארגן, ג'וב לא נורמלי, משכורת מובטחת לפסיכולוגים ופסיכיאטרים. כי מה שתעשה, מישהו פה לא יהיה מרוצה. ולכן, כמו שאמרתי בהתחלה, האומנות של החיים זה לזהות את שני החלקים, לזהות שבמהותם הם לא מתאימים, ולנסות בכל זאת לייצר ההרמוניה ביניהם. ואם אתה מצליח, אז נקרא שבנית את עצמך נכון. זה העניין של המושג שנקרא עבודת השם. העבודה היא לא למען השם, היא עבודה למענך. אתה צריך עכשיו לבנות את ההרמוניה, ובואו עכשיו נראה את הרווח. מה הרווח שיצא לך מהעבודה הנכונה? כי מהי העבודה? העבודה היא לזהות את התכונות של המהות של החלק הפיזי ושל החלק הרוחני. אז אני אגיד לכם בגדול, התכונות של החומר זה הכאן והעכשיו. חומר מוגבל במקום ובזמן, כל חומר מוגבל במקום ובזמן, זאת אומרת, הוא לא יכול להיות בו זמנית בשני מקומות, הוא לא יכול להיות בזמן נתון בשום מקום, הוא נמצא במקום מסוים והמקום הזה מגביל אותו להיות כאן. חוץ ממגבלת המקום, שזה המרחב, יש עוד פריים, עוד מסגרת אחת, וזה מסגרת הזמן. בסקלת הזמן, כל החומר נמצא על נקודה אחת, נקודת ההווה. אי אפשר להיות עכשיו, לפני 5 דקות ובעוד 5 דקות בו זמנית. אתה מוגבל לעכשיו, ולכן כאן ועכשיו, אלה מגבלות החומר. כאן זה מגבלת הזמן, כאן ולא שם. עכשיו זה עכשיו ולא לפני ולא אחרי. כל עניינו של החומר, כל החומר מתעניין בכאן ובעכשיו. לא מעניין אותו מעבר לזה, הוא לא מסתכל, כל הקיום שלו הוא בכאן ובעכשיו, ולכן אם הוא היה מקבל החלטות לפי העקרונות האלה, הוא היה מקבל החלטות לפי הרגע, הכאן ועכשיו. מה הבעיה? שיש לנו גם נשמה. והנשמה נמצאת מעבר למקום ומעבר לזמן, ולכן היא מסתכלת על בגדול. וכאן נמצאים הקונפליקטים של האדם. יש מצבים שבהם הוא יעמוד בפני סיטואציות או בפני בחירות, בחירה, שבה הוא יצטרך לבחור בין האינטרסים של הרגע לבין התמונה הגדולה יותר, וכאן הוא יתלבט מאוד והוא לא תמיד ידע מה לעשות, אלא אם כן תהיה לו מערכת הנחיות, איך לפעול. מה קורה עכשיו אם הוא חי לפי האינטרסים של החומר בלבד? זאת הבחירה. בואו תראו את ההשלכה שלה. היא השלכה דרמטית מאוד. אם אדם, תיאורטי, אין כמעט אדם כזה, אבל נניח, בואו ניקח את דוגמאות הקצה, את האקסטרים. ניקח אדם שבכל דילמה שיש לו בין האינטרסים של הרגע לאינטרסים של המכלול, תמיד הוא נוטה לצד הרגע. תמיד. אז מה הוא עשה כאן? אם הוא היה רק גוף, אז היה בסדר, הוא היה פועל בטן לאינטרסים של הגוף. הבעיה שיש לו גם נשמה, והנשמה מחויבת לפי ההחלטות שלו. אז הוא יכול לפעול בניגוד לאינטרסים של הנשמה שלו, כאשר הוא ממליך בעצם, הוא מחליט שהחלק הפיזי הוא המוביל. מה יקרה לנשמה? בעל כורחה היא תצטרך לפעול לפי האינטרסים של החומר. מה יקרה באופן תיאורטי הפוך? גם זה בן אדם לגמרי לכאורה תיאורטי. שבכל מצב של דילמה בין האינטרסים של החומר לאינטרסים של הרוח, יפעל לפי האינטרסים של הרוח. אז הוא יצטרך עכשיו לחנך את הגוף שלא עכשיו, זה לא מתאים לאינטרס הכולל וכו'. זה לא יהיה פשוט, אבל מה אז הוא עושה? הוא לוקח את הרוח ושם אותה במרכז, והחומר הופך להיות משרת של הרוח. לדברים האלה יש את ההשלכה הדרמטית הבאה.
אדם שתיאורטית ניהל את חייו כל חייו באופן כזה, יצר מצב שבבחירתו החומר הוא המרכז. אם החומר הוא המרכז, לחומר יש גם את המגבלות שלו, וזה המקום והזמן. זאת אומרת, הזמן מחייב ש... סקלת הזמן היא סקלה מאוד אכזרית. כשעולים על הסקלה הזאת, למעשה רוכשים one-way ticket. כרטיס בכיוון אחד. סקלת הזמן נוסעת מן העבר אל העתיד, באופן קבוע, ואי אפשר לעצור אותה. אי אפשר לעשות ברקס. אי אפשר לעצור את הזמן. והואיל ואתה עולה על הסקאלה בנקודה מסוימת, ואתה לא יכול לעצור את זה, סליחה שאני אומר את זה בצורה האכזרית הבאה, כל צעד, כל רגע שעובר בחיים, מוביל אותך לכיוון החידלון. אומר את זה שלמה המלך בספר קהלת. כי האדם הולך אל בית עולמו. אז שוב, אני מתנצל שאני אומר את זה, אבל צריך לשמוע את זה, פעם אחת בחיים לפחות. אתה עוצר בן אדם ברחוב, אתה שואל אותו, תגיד, לאן אתה הולך? אז הוא אומר לך, אני הולך למכולת, אני הולך לסופרמרקט, אני הולך לקחת את הילד לגן, או אני הולך לעבודה. התשובות האלה הן מדויקות, באופן מאוד לוקלי, ברמה המקומית הן נכונות. אבל אם אתה שואל מהי התשובה האמיתית על השאלה לאן אתה הולך, זה כמו מי שטס הרבה, לפעמים אתה טס כאשר במסלול הטיסה שלך יש כמה תחנות. אתה מגיע לשדה תעופה, שואלים אותך, what is your destination? אז אתה אומר, אז כדי לוודא, שואלת אותך הדיילת שם או הזאת, מי שמקבל אותך, let me make sure. Is that your final destination? זאת אומרת, יכול להיות שיש לך תחנות בדרך. מה היעד הסופי? Okay? כשאתה שואל מישהו, תגיד, לאן אתה הולך? כשאתה עונה על ה-final destination, התשובה היא מאוד עצובה. אני הולך לבית קברות. לא כדי לקבור מישהו, אלא כדי להיקבר בעצמי. בינתיים אני הולך לבנק, ואני הולך לסופרמרקט, ואני הולך לאוניברסיטה, ואני הולך אלה תחנות הביניים. אבל הפיינל דסטיניישן זה בית קברות. כשאתה מסתכל על זה כך, זה נורא עצוב. ואנחנו אף פעם לא רוצים להסתכל על הפיינל דסטיניישן, כי מדחיקים את זה, לא נעים לחשוב על זה. אבל שוב, זה לחיות בסרט. סקלת הזמן היא סקלה מאוד אכזרית. אתה עולה עליה ברגע שאתה נולד, אתה ממשיך איתה, וכל רגע שעובר, אתה מתקדם עוד צעד אחד לשער של בית הקברות. ועוד צעד אחד. וזה מאוד עצוב. עכשיו, השאלה היא, מהי התכלית? אם בסוף מתים, למה לחיות לפני זה? בשביל מה? מה התכלית של זה? אנחנו משחקים בנדמה לי. אנחנו מבזבזים את הזמן בלבנות בתים, ולהשקיע מאמצים, ויום אחד... זה לא שווה כלום, כלומר, סתם, סתם. אז מה התכלית? אז העניין שצריך פה לצרף את המימד הנוסף. החלק הפיזי, זה עניינו. אי אפשר להתווכח עם זה. למה בכל זאת לאדם יש את האשליה שהוא יחיה לעולם? ולכל אחד יש את האשליה הזו, שהיא לא לגמרי אשליה, היא אשליה חלקית. מכיוון שבאמת האדם לא מת. האדם לא מגיע לנקודת החידלון שלו, רק בגלל שיש לו נשמה. והנשמה היא לא פיזית, ולכן היא לא מוגבלת במקום, והיא גם לא מוגבלת בזמן. וכשאני מדבר על עצמי, אני לא יכול לעולם לתאר לעצמי את עצמי במצב של אין, במצב של חידלון. דיפ דאון זה לגמרי נכון, בגלל החלק הפיזי, בגלל החלק הרוחני. האשליה היא שאנחנו חושבים שהאני, גוף ונשמה יחיו לנצח. זאת האשליה. אבל האשליה פה היא חלקית, היא רק שייכת לחלק הפיזי, אבל בחלק הרוחני זה לא ככה. אבל עכשיו, אם אתה מבין שזה האדם, השכל, כמו שאמרנו בתחילת ההרצאה וכמה פעמים באמצע, מחייב אותך. השכל זה לא מתנה, זה לא רק מתנה, זה אובליגיישן. זה מחייב אותך עכשיו לתכנן את כל החיים שלך אחרת. כי אם אתה חי כאילו שהכל זה חומר,
אז באמת, אם תעשה את החשבון האכזרי שעשיתי קודם לכן, לא שווה לחיות את החיים. לא שווה. כי אם בסוף אתה מת, ואת כל מה שעמלת עליו, כל ימי חייך יהיה חסר ערך, לחלוטין, בשנייה אחת, ברגע המוות, בשביל מה אתה עושה? אתה אידיוט? מה אתה משקיע? אלא מה? ולכן צריך להבין עוד פעם את הצירוף של החומר והרוח, ולהבין שכל עניינו של החומר הוא לשמש כלי לרוח. זה כל עניינו. ואם אתה חי בצורה הזאת, אתה לא משתגע לקנות בית שאתה לא צריך במיליוני דולרים. חבל על הזמן ועל הכסף שאתה צריך להשקיע כדי לשלם, כי בזמן, השקעת את הלייף, שזה הטיים, במאני. וזה לא שלך. תעשה מה שאתה צריך, אבל לא מעבר לזה. ואז יהיה לך הרבה זמן, או יהיה לך זמן אמיתי פנוי לחיות באמת את החיים. כלומר, לא לתדלק את האוטו, אלא לנסוע איתו. אבל צריך לדעת לאן לנסוע. תחנה די קבעה. אפשר גם ככה, נכון. וזה ההמשך פה של הדבר הבא. זה, עכשיו, כולנו עבדים, אנחנו כל הזמן עובדים. השאלה אם אנחנו עובדים בשביל הדבר הנכון, בפרופורציות הנכונות. עבודת השם היא לא בשביל השם, אלא בשבילך. העבודה היא לקחת את החומר, וזאת עבודה עצומה, ולהתאים אותו ליכולת עבודה עם הרוח. זה נקרא תיקון המידות, וזה נקרא חיפוש המשמעות הרוחנית, שזה בעצם, בשתי מילים, זה מה שנקרא לימוד תורה ועשיית המצוות. וזה ההמשך פה, לשמור את מצוות השם ואת חוקותיו. מה זה מצוות? שימו לב לעומק של העניין. המילה מצוות, אם אנחנו מפרידים את המם מיתר שלושת האותיות של המילה מצוות, אנחנו מקבלים את המילה צוות. ועניינם של המצוות הוא חיבור של חומר ורוח. זה הצוות. החיבור של החומר והרוח. את המילה מצוות, אגב, אפשר לכתוב עם שתי וווים, עם שני וווים. יש פה למעשה שני צוותים. הצוות האחד זה הגוף והנשמה, זה צוות אחד. הצוות השני זה המצווה והמצווה. כאשר המצווה היא רצונו של המצווה, שכשבוחר אותה הבוחר, האדם שהוא בעל בחירה חופשית, שהוא בוחר לבטל את עצמו לרצונו של המצווה, הוא מקושר אל המצווה. והמצווה הוא אינסופי, ולכן החלק הפיזי או הפעולה הפיזית מקבלת, בעצם נשברים גבולות המקום והזמן שלה, והיא נכנסת לקטגוריה של מעבר למקום ולזמן. וזה עניינה של המצווה. שימו לב שאת כל המצוות שאנחנו עושים, מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים דברים פיזיים ונותנים להם משמעות רוחנית. וברגע שאתה נותן משמעות רוחנית למציאות הפיזית, אתה מפקיע אותה מלהיות בעולם החומר ובגבולות החומר, ואתה מכניס אותה ומוציא אותה ממאסר החומר אל האינסוף. זה עניינה של המצווה. אלה הם עניינם של המצוות. כל הדברים האלה הם תכלית האדם, ושימו להם לשתי המילים האחרונות, לטוב לך, בשבילך. זה רק בשבילך. הרווח היחיד שיהיה זה לך. כי אתה יכול לחיות את חייך כמו רוב בני האדם בעולם, שבעצם חיים חיי חומר, הם בעצם רואים את עצמם, כך בחברה המערבית לפחות, אנשים רואים את עצמם כחיות אינטליגנטיות. זאת אומרת, intelligent creature, intelligent animals. אז בעצם השכל שלנו מה? עוזר לנו לחיות את חיי החומר שלנו יותר טוב, אבל אנחנו חיים בחומר. מי שחי בחומר, אז יגיע לנקודת החידלון, שאין אחריה שום דבר, אין אחריה קיום, וממילא השאלה, למה שווה לחיות את כל החיים שלפני? אם בסופו של דבר, ברגע אחד שלא אתה מחליט עליו, לוקחים לך את כל מה שעשית וזהו. אז מה עשית? לעומת זה, אם החומר, כל עניינו, זה להיות כלי לרוח, אז כל פעולה חומרית שאתה עושה, יש לה משמעות אינסופית, שהיא לא מתבטלת. אבל זה תלוי בבחירה שלך. זה נקרא הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אני רוצה במהירות, כי הזמן קצת ככה רץ, להראות לכם איזה קטע מדהים בדבריו של הרמב״ם. הרמב״ם, בתוך ההקדמה שלו, לפירושו למשנה,
נכנס בגלל איזשהו עניין שעולה שמה לאיזו סוגיה פילוסופית מאוד מרתקת, שלכאורה על פניה לא שייכת בכלל לנושא שעליו הוא דן בה, אבל הוא אומר, זה מאוד חשוב, אני יודע שאני יוצא מהעניין, בוא אני אגיד לך. והוא כדרכו, באופן פילוסופי, הוא היה פילוסוף ואחד מגדולי ישראל בכל הדורות. מי זה בבקשה? הרמב״ם. הרמב״ם. והוא משתף אותנו במחשבות פילוסופיות, שהוא אומר, חשבו עליהם גם חכמי אומות העולם, זה לא דבר יהודי, לפחות התחלת המחשבה, התחלת הדיון פה, אבל הוא מביא את המסקנה של היהדות, שמבחינה מסוימת קרובה מאוד אל צורת המחשבה המעמיקה בפילוסופיה הכללית. אז בואו נראה את דבריו. הנה הרמב״ם, הקדמתו לפירוש המשנה. הוא אומר כך, דע, כי הקדמונים חקרו חקירה עצומה, באשר ניתן להם מן החוכמה וטוב המחשבה, כלומר, בטוב שכלם, מכיוון שהיה להם את יכולות החשיבה האלה, הם חקרו חקירה גדולה. עד שנתקיים אצלם שכל דבר נמצא, יצטרך על כל פנים להיות לו תכלית, אשר בשבילה הייתה מציאותו. זה, הוא מדבר פה בשפה שהיא לא ממש העברית שלנו, רק מה שצריך פה הסבר, אני אנסה להסביר. בקיצור, הוא אומר ככה, שהם חשבו ובחנו את הדברים והם מצאו שכל דבר שיש, יש לו תכלית. והוא נבנה בהתאם לתכלית שלו. כי לא לדבר ריק נמצאו הנמצאים, כלומר לא בלי סיבה. וכאשר נתקיים להם זה הדין הכללי, כלומר שבאופן עקרוני זאת הייתה הנחת העבודה שלהם, התחילו לחלק כל הנמצאים, כל האלמנטים שיש בעולם, לדעת תכלית כל מין ומין מן הנבראים. וראו, כי כל נמצא שהוא מלאכותי, מלאכותי, שוב צריך להבין את המילה בהקשרים, זה לא הטרמינולוגיה שלנו. מלאכותי הכוונה היא דבר שבני אדם עשו אותו כדי שיעזור להם לעשות מלאכה מסוימת. סינתטי. כלי. כל הכלים שנוצרו. כי כל נמצא שהוא מלאכותי, רוצה לומר, עשוי למלאכה, היא תכלית עשייתו ידועה. ואין צורך בעניין הוא לחקירה. זה לא איזה נושא פילוסופי, כל אחד שבנה, כשנגר, בנה פטיש, הוא חשב מה הוא רוצה לעשות. הוא לקח את החלקים ובנה פטיש. שהאומן לא יעשה מלאכה, אלא אם כן שתכליתה מצויר בנפש האומן. והמשל בזה, כמו שאומר, דוגמה, שהמסור לא עשהו הנפח, אלא אשר חשב בליבו איך יוכל להפריד דבקי העץ, עד שנגלה לליבו צורת המסור והחל לעשותו כדי לחתוך בו. אם כן נדע, כי כוונת הקרדום להניפו על העץ, וכוונת המסור לחתוך בו, וכוונת המחט לחבר בו בגד לבגד, ויש לכל הדברים הנמצאים מציאה מלאכית, כלומר של מלאכה. אך על דרך כלל יש לדעת, עכשיו הוא עובר מעבר לזה, הוא עולה קומה. על דרך כלל יש לדעת שכל הנמצאים שתחת גלגל הירח נמצאו בשביל האדם לבדו. כלומר, כל מה שנמצא בכדור הארץ עד האטמוספירה, עד גלגל הירח, זה נמצא בשביל האדם. האדם אם כן הוא מרכז, וכל מה שיש בעולם נברא בשבילו. וכל מיני החיות, יש מהם למאכלו, כצון וכבקר וזולתם, ויש מהם לתועלתו בזולת המאכלים. לפני שהמציאו את המכונית, את המסעית וכן הלאה, כמו החמור לשאת עליו מה שלא יוכל להוליך בידו, והסוסים להגיע בהם מהלך דרך רחוקה בימים מועטים, ומהם מינים בתוך עולם החי שלא נדע להם תועלת, ויש בהם תועלת לאדם ולא יכיר אותם. כל מיני דברים שהם איזונים אקולוגיים, וכל מיני דברים שאנחנו לא גם... תזכרו, הוא אומר את הדברים האלה לפני קרוב לאלף שנה, 900 שנה, ובאמת המציאות הוכיחה שאחר כך התברר שכל דבר יש בו את האיזונים האקולוגיים. אז לא תמיד אנחנו יודעים, אבל ברור לנו שיש להם תועלת. ומהם מינים שלא נדע להם תועלת, ויש בהם תועלת באדם ולא יכיר אותם. וכן האילנות והצמחים, מהם למאכלו ומהם לרפואתו ממחלותיו, וכן העשבים ושאר המינים. וכאשר מצאו שתכלית כל אלו העניינים הוא למציאות האדם, הוא צריך לחקור כמו כן, למה נמצא האדם? אז בשמה הוא נמצא? אז הכל בשבילו, בשמה הוא נמצא? ומה הייתה כוונת יצירתו? וכאשר העריכו לחקור בעניין זה, מצאו לאדם פעלים רבים מאוד. האדם הוא, יש לו הרבה יכולות, הרבה אפשרויות לעשות כל מיני דברים, שהרי כל מיני בעלי החיים והאילנות יש להם פועל אחד בלבד, או שני פעלים. כמו שאנו רואים, הדקלים, שאין להם פועל אלא להוציא התמרים. וכן שאר האילנות, וכן החיות, נמצא מהם מי שיערוג לבדו, כמו העכביש, ומי שיבנה, כמו השממית,
והוא ציפור דרור המקננת בבתים בזמן החום, ומי שיתרוף כאריה. אבל האדם יעשה מעשים רבים, משתנים זה מזה. הוא יכול לעשות גם את זה וגם את זה ודברים והיפוכם וכן הלאה. וחקרו על כל פעולותיו של האדם, פועל פועל, לדעת תכלית בריאתו מאלה הפעלים. ומצאו, כאשר אתה מצרף את כל הפעלים, כל האפשרויות הפעולה של האדם, מצאו כי תכליתו פועל אחד בלבד, ובשבילו נברא. ושאר פועליו הם לקיים עמידתו כדי שישלם בו הפועל האחד ההוא. ומהו הפועל הזה? והפועל הזה הוא לצייר בנפשו הסודות המושכלות ולדעת האמיתות על פי מה שהם עליו. זאת תכלית האדם. דהיינו, התובנות, היכולות האינטלקטואליות, שכל הפעולות הטכניות שאדם עושה הם רק אמצעים. אבל במה הוא מביא לידי ביטוי את האנושיות שלו? בזה שיש לו יכולת חשיבה. ויכולת החשיבה היא בעצם כדי לעזור לו להבין את סתרי הבריאה, להבין את הסודות. להבין את הסוד, הכוונה היא, זה דבר שהוא מסתתר וצריך השכל להגיע ולחקור ולחשוף אותו. לצייר בנפשו הסודות המושכלות ולדעת האמיתות. תבינו פה, מה הוא מתכוון להגיד? להבין את המציאות האמיתית. כי במהלך מחקר יש הרבה מאוד תיאוריות ביניים, שהרבה פעמים נופלות אחרי גילוי נוסף שפתאום מראה שהתיאוריה לא נכונה. אבל הוא תמיד שואף להגיע אל האמת, כלומר אל השורה התחתונה של איך באמת נראים הדברים. זה נקרא לדעת האמיתות. על פי מה שהם עליו, עד כמה שהוא יכול להגיע אליהם. שהדעה נותנת ששב ושקר להיות תכלית האדם לאכילה, זה התכלית, לאכילה ולשתייה ולבעילה, או לבנות קיר, כי כל, לבנות קיר הכוונה היא לעשות בריל אסטייט, כי כל אלה מקרים מתחדשים עליו, לא יוסיפו על כוחו הפנימי. אני אסביר טיפה את הדבר הזה. מה זאת אומרת מקרים מתחדשים? זה לא דבר שמשנה את המהות שלו. שימו לב לדוגמה מדהימה. מים. או, הנה הזמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. מים. יש שני דברים שאפשר להגיד על המים. המים האלה לפחות. שני דברים אני אומר עליהם. אחד מהם זה שהם רטובים. הדבר השני זה שהם קרים. הרטיבות במים, שימו לב, היא עצם המים. הקרירות במים היא מקרה במים. דהיינו, המים יכולים להיות גם חמים. במקרה הם קרים. זאת אומרת, העובדה שברגע זה הם קרים, זה לא עצם המים, זה מקרה במים. אבל שהמים הם רטובים, זה מהות המים, כי הם לא יכולים להיות לא רטובים. זה ההבד. בסדר? אז מה שהוא אומר כאן, זה שכל הדברים הטכניים, אכילה, שתייה, כל הדברים שיש לאדם מסביב, הם לא בעצם האדם, הם מקרה באדם. הם יכולים להיות בו עכשיו, ויכולים לא להיות בו עוד מעט, אבל זה לא משנה את מהותו הפנימית. לעומת זה, ההשכלה של האדם והתובנה של האדם זה המהות שלו. זה מה שהוא אומר כאן. שהדעת נותן ששם השקר להיות תכלית האדם לאכילה ולשתייה ולבעילה או לבנות קיר, כי כל אלה מקרים מתחדשים עליו, לא יוסיפו על כוחו הפנימי, ועוד שהוא משתתף בזה עם רוב הברואים, גם בעלי חיים. אבל החוכמה היא אשר תוסיף על כוחו הפנימי ותעתיק אותו ממעלת בוז למעלת כבוד. כי אם יש לו פוטנציאל והוא ממצא אותו, אז הוא מכובד. ואם הוא מבזבז אותו, אז בוז, בזבוז. שהרי היה אדם בכוח, ועכשיו חזר להיות אדם בפועל, היה לו פוטנציאל, והוא מימש אותו. אבל הוא מימש אותו, את עצמו, זה לא איזה דבר חיצוני. והאדם קודם שישכיל וידע הוא נחשב כבהמה. לא נבדל נשאר מן החיות אלא בהיגיון. שהוא חי בעל היגיון. רוצה לומר בהיגיון שהוא מצייר לנפשו המושכלות. היגיון זה לוג'יק. והנכבד שבמושכלות. עכשיו, מהו הדבר הכי גבוה, הכי נכבד, הכי חשוב במושכלות של האדם? מה האדם, איפה יהיה מיצוי המקסימלי,
של השכל האנושי? מה הוא שואף לדעת? מהם המושכלות שחשובות לו להבין אותם? והנכבד במושכלות לצייר לנפשו אחדות הקדוש ברוך הוא. על פניו הרבה אנשים ישאלו, באמת? למה זה כל כך חשוב? מה מעניין אותי אחדות הקדוש ברוך הוא? אבל הרמב"ם אומר את זה. אם הייתי אומר את זה, יכולתי להתווכח. עם הרמב"ם קשה יותר להתווכח, כי הוא ידע על מה הוא מדבר. ושימו לב מה הכוונה פה בדברים. מה זאת אומרת אחדות השם? כאמור, לאדם יש את יכולת החשיבה. יכולת החשיבה היא מונעת על ידי דבר שנקרא סקרנות. הסקרנות היא אם הידיעה. מהי הסקרנות? אני רוצה לדעת דברים. עכשיו, כשאני רוצה לדעת דברים, יש דברים שכשאני יודע אותם, הם גורמים לי לרצות לדעת משהו שמעבר להם. עכשיו, כשאני מסתכל על העולם, אז אני רואה המון פרטים. המון פרטים, מיליונים של אלמנטים שיש ביוניברס. והם נפרדים, והם רבים. ואז אני, אחרי שאני מזהה את העובדה הזאת, אני שואל, מה המקור של הריבוי? והתשובה היא שהמקור של הריבוי זה האחדות. שניים זה שני אחדים. ואחרי שאתה מזהה את כל הפרטים, ואתה רוצה להבין את השורש שלהם, אז אתה כל הזמן עולה קומה, זה כמו פירמידה. אני רואה למטה הרבה מאוד, בשורה הראשונה, הרבה מאוד לבנים. השורה שמעליה תכלול פחות, וזה כאילו הכלל והפרטים של הכלל. לכל כלל יש כמה וכמה פרטים. אבל לכל כלל הוא למעשה פרט שיש כלל מעליו שכולל אותו. עד שאתה מגיע לחוד של הפירמידה, לשפיץ, לקודקוד. ושם אתה מגיע אל האחדות. והאדם שמפעיל את כוח החשיבה שלו, בשלב הראשון יראה את הריבוי. אבל ככל שהוא יתקדם, הוא ינסה להבין מהם הכללים שאתה עכשיו מזהה את הפרטים שלהם. וכשאתה עולה לקומה הבאה ולקומה הבאה ולקומה הבאה, בסוף בסוף אתה תגיע אל ההתחלה של כל ההתחלות. וזה מה שקראו הפילוסופים, הסיבה הראשונה. כי לכל דבר יש סיבה, נכון? אז אתה אומר, זה הסיבה של זה, ומה הסיבה של זה? זה, ומה הסיבה של זה? זה. ומהי הסיבה הראשונה? מה זה הסיבה הראשונה? הסיבה הראשונה זה סיבה שאין מעליה הסיבה. זה נקרא אחדות השם. זה הבורא שהוא סיבת המציאות. והוא אומר, הטופ של מיצוי יכולת החשיבה של האדם, זה להגיע ולשאוף להבין את אחדות הקדוש ברוך הוא. והנכבד שם במושכלות, לצייר לנפשו אחדות הקדוש ברוך הוא, וכל הנלווה לעניין הוא מהאלוהים, כלומר מהאלמנטים הרוחניים, שהקדוש ברוך הוא ברא בניהול של המערכות הפיזיקליות. ששאר החוכמות כולם, כל החוכמות כולם, דהיינו פיזיקה, כימיה, אסטרונומיה, כל אלה זה ידיעת הפרטים, אבל עכשיו, ולכן הוא אומר פה, ששאר החוכמות כולם אינם אלא להרגיל בהם עד שיגיע לדעת האלוהים. כי כל זה התעסקות באמצעים, בתוצאות. אבל עכשיו אני רוצה להגיע אל הסיבה. ולכן כל החוכמות כולם, אגב, הוא כותב את זה בהרבה מקומות, במקומות אחרים, באגרות, הוא אומר, אני עסקתי בהרבה מאוד דברים. אתם יודעים שהרמב"ם היה גם רופא? הוא היה רופא, הוא היה לו יד בכל שטחי המדע, כולל בפילוסופיה. הוא כותב באחת מהאגרות, ודע שכל החוכמות כולם היו רק למשרתות טבחות, רקחות ועופות לחוכמה האמיתית שהיא התורה. זאת אומרת, הוא עסק בכל הדברים האלה ברמה של אמצעי. זה כמו שיש ארמון ויש את המלך ויש את כל המשרתים. אז כל החוכמות כולם שהוא היה לו יד בהם והוא היה טוב בהם, מבחינתו הוא ראה אותם כאמצעים. אבל הם באים גם לשרת את החוכמה האמיתית שזה ידיעת האלוהים. והדיבור בזה העניין עד כלותו. יערך מאוד. כלומר, אם אני אמשיך למצות את השלכות של הדברים האלה, זה ייקח הרבה זמן. אבל, עם ציור המושכלות, כלומר, עכשיו כשהאדם מבין שזאת התכלית, אם הוא באמת רוצה להגיע להישגים בעניין הזה ולהתקדם, ציור המושכלות אצל האדם מחייב אותו למעט את הנאות הגוף. כי אם הוא יתעסק כל הזמן בלפנק את הגוף שלו, לא יהיה לו זמן לחשוב. ויגמר לו החיים, והוא לא יספיק להגיע לשום מקום, מבחינת המחשבה. ולכן הוא אומר כך,
אבל עם ציור המושכלות יתחייב להרחיק רוב התענוגים הגופיים. כי תחילת השכל יצייר, שימו לב למשפט הזה, זאת הנוסחה, שחורבן הנפש בתיקון הגוף, ותיקון הגוף בחורבן הנפש. תיקון הנפש בחורבן הגוף. יופי, אז אתם גם מקשיבים, אני תמיד בודק את זה לקראת הסוף. שחורבן הנפש בתיקון הגוף, ותיקון הנפש בחורבן הגוף. עכשיו, הוא לא מתכוון פה לאקסטרים, חס וחלילה, לא צריך להרוס את הגוף, רק צריך להבין עוד פעם. מי שעסוק כל הזמן בלפנק את הגוף ואת החומר, וזה מה שלוקח לו את המשאבים ואת הזמן בחיים, לעולם לא יגיע לזמן שיהיה לו אפשרות להתמקד במושכלות. לכן צריך לבחור שהאדם, כשיהיה רודף תאוות, הוא מגביר המורגשות על המושכלות, כלומר את החושים על השכל, הוא מעביד שכלו לתאוותיו עד שיחזור כבהמה, אשר לא תצייר לנפשה אלא האכילה והשתייה והתשמיש, אז לא יתוודע הכוח האלוהי, רוצה לומר השכל, וישוב אז כאילו הוא בריאה גזורה, שוהה בתוך ים ההיולי, והוא שקוע בחומר. ונתברר מאלו המוקדמות, עכשיו, מה המסקנה של הדברים? הנה, אנחנו פה בשורה התחתונה. ונתברר מאלו המוקדמות כי תכלית העולם וכל אשר בו. כל השבוע הכוונה היא כל הדומם צומח, וכל העולם, כל בני האדם בעולם, בא לשרת תכלית אחת. אדם אחד, או לא, יותר מאחד, מי שיהיה, כי תכלית העולם וכל אשר בו הוא איש חכם וטוב. זהו, אלה שני הדברים. חכם וטוב. חכם זה כאן, טוב זה תיקון המידות. זה חוכמה, זה התכלית. חכם וטוב. וכאשר יתברר לאיש שהוא ממיני האדם, הדעת והמעשה. שוב, הדעת זה השכל, המעשה זה המידות. רוצה לומר, בדעת, לצדיק בשכלו אמיתות הדברים על פי מה שהם עליו. ולהשיג כל מה שאפשר לאדם להשיג. כלומר, היכולת המקסימלית של מיצוי החלק האינטלקטואלי. והמעשה הוא תיקון ויישור הדברים הטבעיים. ושלא יהיה שטוף בתענוגים. ושלא ייקח מהם אלא מה שיהיה בו תיקון גופו ותיקון המידות כולם. ועל כן, האיש שיהיה על עניין זה הוא התכלית והוא החפץ. וזה הדבר לא נודע מאת הנביאים בלבד. אבל חכמי האומות החולפים, גם הפילוסופים של אומות העולם, הוא קורא להם פה חכמי האומות החולפים. כי הנביאים הם יציבים וחכמי האומות החולפים, גם הם מסכימים על זה. אבל חכמי האומות החולפים ואשר לא ראו הנביאים ולא שמעו חוכמתם, כבר ידעו גם הם שאין האדם שלם, אלא כשיהיה כולל הדעת והמעשה. ודי לך בדברי החכם המפורסם בפילוסופים שאמר, חפץ האל ממנו להיות נבונים חסידים. כשהאדם שיהיה חכם נבון, כלומר, מה זה נבונים וחסידים? עכשיו אני רוצה להסביר, למה צריך גם את השכל וגם את המעשה? למה צריך להיות גם חכם וגם טוב? כי יש אנשים שהם חכמים. יש אנשים שנולדו עם IQ מאוד מאוד גבוה, ובאמת אין להם בעיה, הם תופסים הכל, רק מה? הם שקועים בחומר. אז תראו מה הוא אומר. שהאדם כשיהיה חכם נבון, מבקש תאוות, אינו חכם על האמת. שתחילת החוכמה מחייבת שלא ייקח האדם עם האדנים הגופיים, אלא מה שיש בו צורך תיקון גופו. וכשנפרש, ככה רמב"ם אומר, כשהוא יפרש את מסכת אבות, נשלים זה העניין ונבערהו כפי מה שראוי. וכן מצאנו הנביא האשים וחשב לאבון למי שהתהלל שהוא חכם, והוא מורד במצווה ומבלקש תאוות נפשו. והוא מה שאמר, אחד תאמרו חכמים אנחנו ותורת השם איתנו. וכן, אם יהיה אדם כמו כן, עובד, כלומר אדם שעובד על המידות שלו, והוא מתנזר מכל התענוגים, וכן אם יהיה אדם כמו כן עובד ונזיר ומרחיק המעדנים לבד מה שיצטרך לתיקון גופו, והולך במנהגים הטבעיים כולם על קו המישור, ומחזיק בנועם המידות כולם, אבל אין לו חוכמה, גם זה חסר מן השלמות. אבל הוא יותר שלם מן הראשון. זאת אומרת, אם ניקח את שני בעלי החסרונות, אחד חכם מאוד ששטוף בתאוות, או אחד שהוא אדם מאוד טוב מבחינת המידות שלו, והוא לא מתעסק בחוכמה בכלל, אז השני עדיף על הראשון. למרות ששניהם לא אידיאליים, אבל השני עדיף על הראשון לפחות. אבל הוא יותר שלם מן הראשון. אך מעשיו שהוא עושה אינם על דרך נכונה ולא על דרך אמת. וכן אמרו חכמנו עליהם השלום, אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד. צריך את שניהם. כאשר בארנו,
וכל מי שיאמר בעם הארץ שהוא חסיד, הוא מחזיב את החכמים. שגזרו בעניין זה גזרה נחתכת וכו', והוא מחזיב מה שהשכל אומר, טוב. על כן, הציווי בכל התורה הוא למדתם ועשיתם. מביא החוכמה קודם למעשה, שבחוכמה יגיע האדם למעשה. ובמעשה לא יגיע בו בהכרח אל החוכמה. וזו מה שאמרו עליהם השלום, שהתלמוד מביא לידי מעשה. עכשיו הוא שואל רק עוד שאלה אחת. ונשאר בכאן שאלה אחת. וזה דבר חזק. ואיש שיוכל אדם לומר, אתם כבר אמרתם שהחוכמה האלוהית לא המציאה דבר לריק, אלא לעניין, וכי כל היצורים שמתחת גלגל הירח, הנכבד מהם הוא האדם, ותחליט להיות האדם לצייר לנפשו המושכלות. עכשיו הוא שואל פה את שאלת מיליון הדולר. ואם כן, מדוע המציא הקדוש ברוך הוא כל האנשים אשר לא יציירו מושכל לנפשם? אם זה התכלית, אז זה נכשל. כמה אנשים כאלה יש בעולם? רוב האנשים לא עוסקים בזה בכלל. אז אם ככה, למה הם נמצאים בעולם? אז בואו עכשיו תבינו, למה נמצאים רוב האנשים בעולם שלא עוסקים במושכלות ולא עוסקים בשום דבר בעל ערך אמיתי, למה הם נמצאים? ואנו רואים שרוב בני האדם ערומים מן העורמה, כלומר ריקים מהפיקחות וריקים מן החוכמה, מבקשים התאווה, ושהאיש החכם המואס בעולם הוא יחיד בין רבים, לא יימצא אלא אחד בדור מהדורות. התשובה על זה, שהאנשים האלה נמצאים לשתי סיבות. למה נמצאים רוב האנשים בעולם שלא עוסקים ולא מגיעים בכלל לדברים האלה? שתי סיבות. האחת, להיותם משמשים לאחד ההוא. שאילו יהיו כל בני אדם מבקשים חוכמה ופילוסופיה, נשחט תיקון העולם, ועבד מין בעלי החיים מן העולם בימים מועטים. למה? מפני שהאדם חסר מאוד ויצטרך לדברים רבים, ויהיה נצרך ללמוד החרישה והקצירה ולדוש ולטחון ולאפות ולתקן כלים למלאכות האלה כדי להשלים בהם תיקון מזונו. וכך יהיה צריך ללמוד התביעה וההריגה כדי להירוג מה שילבש, וללמוד בניין, לבנות מקום להיסתר שם, ולעשות כלים לכל אלו המלאכות. ואין בחיי מתושה לך מה שיספיק ללמוד אלו המלאכות, שהאדם יצטרך במחייתו לכולם צורך מוכרח. ומתי יהיה מוצא פנאי ללמוד ולקנות חוכמה אם הוא יתעסק בכל זה? לכן מה הוא צריך? על כן נמצאו שאר בני האדם לתקן את אלו המעשים הצריכים עליהם במדינה, כדי שימצא החכם צורכו מזומן ותתיישב הארץ ותהיה החוכמה מצויה. עכשיו בציניות הוא אומר, ומה טוב אמר האומר, לולא המשתגעים היה העולם חרב. אנחנו חייבים תודה למשוגעים של העולם, כי בלי המשוגעים העולם היה נחרב. תראו עכשיו הוא מסביר את השיגעון. שאין בעולם שיגעון דומה לשיגעון האדם. שהוא חלוש הנפש ודל ההרכבה, זאת אומרת מבין בעלי החיים הגוף של האדם הוא לא הכי חזק. כמעט כל חיה בטבע יש לגוף הרבה יותר יציב וחזק מאשר האדם. אז הוא חלוש הנפש והוא דל ההרכבה, ובכל זאת תראו מה הוא עושה. והוא נוסע מתחילת הגליל השני משבעה גלילות היישוב, כלומר משבעת היבשות, עד סוף השישי. והוא עובר ימים בזמן החורף והולך בארץ תלעובות בזמן החורף והקיץ. הוא מסתכן בנפשו לחיות השדה ולרמסים, בשביל מה? כדי שירוויח דינרים. זה היה לפני 800 שנה, דולרים בימינו. כדי שירוויח דולרים. כשיקבץ כלום מן הזהובים, מה הוא עושה? שמחר בהם את כוח נפשו השלם. הוא סבל בשביל זה והשקיע את כל כוחות הגוף שלו. אז כשהוא יקבץ כלום, שיהיה לו קצת מן הזהובים האלה ויהיה לו מהם חלק, יתחיל לחלק אותם על אומנים, לבנות לו יסוד על טבור הארץ בסיד ואבנים כדי להקים עליו קיר. קיר שיעמוד שנים רבות, הקיר הזה. צריך להיות זה בית חזק, יציב, יוקרתי, והוא יודע שלא נשאר משנות חייו מה שיוכל בהם לבלות בניין עשוי מן הגומה. אבל הוא בונה בניין, היה שטות ושיגעון כזה. וכן כל תענוגי העולם הם הוללות וסכלות גמור. אבל הם סיבה ליישוב העולם. בשביל זה הם נמצאים, זה נקרא שהם משתגעים, משוגעים, אנשים משוגעים. אנשים הולכים ומשקיעים. פעם שמעתי מחבר, אני תמיד זוכר את המשפט הזה. כשאדם צעיר, הוא יוצא לעולם, הוא רוצה לכפוש את כל העולם. הוא מוכן להשקיע המון המון, המון בריאות, הוא משקיע כדי להשיג כסף. אז הוא משקיע את הבריאות ומשיג כסף, והזמן עובר והוא מזדקן, ואחרי זה את
כל הכסף שהוא משקיע, שהוא הרוויח, הוא ישקיע כדי להשיג קצת בריאות ולא יצליח. הוא ישקיע את כל הבריאות כדי להשיג את הכסף, עכשיו את כל הכסף. שיגעון, אנשים מטורפים, משוגעים. אבל צריך את המשוגעים האלה, כי בלי המשוגעים האלה, אז לא היו האנשים שבאמת עוסקים בתכלית, יכולים לעשות בזה. הם היו צריכים לעשות את הכל לבד, אז הם צריכים את המשוגעים. לולא המשוגעים היה העולם חרב. ועל כן קראו חכמים עליהם השלום למי שאין לו חוכמה, עם הארץ. כלומר, לא נמצאו כי אם ליישוב הארץ. לפיכך הם מייחסים שמם לארץ. ואם יאמר איש, הרי אנו רואים שוטה וכסיל. עכשיו הוא אומר, בסדר, זה נכון בגדול. אבל יש תופעה, יש אנשים שבאמת רחוקים מן החוכמה, לא עוסקים בכלום, עסוקים רק בחומר, ויש להם מזל, הולך להם כלב, ויש להם מלא כסף. כן? אז הם לא עוסקים ביישוב העולם. ויש להם כסף. תראו מה הוא אומר על זה. ואם יאמר איש, שהרי אנו רואים שוטה וכסיל, והוא שוקט בעולם, לא ייגע בה, ואחרים עובדים אותו ומתעסקים בעסקיו, יש לו הרבה פועלים שעושים את כל העבודות שלו, יש לו הרבה כסף, ואפשר שיהיה משתמש בעסקיו איש חכם ונבון. יכול להיות שאחד מהאנשים שהוא מעסיק הרבה יותר חכם ממנו. יש לו רק כסף, אבל הוא טמבל גמור, ויש הרבה כאלה, והוא מעסיק אנשים חכמים. אין הדבר כאשר יחשוב שמנוחת הכסיל ההוא כמו כן, עובד ומכין הטוב ההוא לאיש אשר חפץ הבורא לתיתון לו. ואף על פי שהוא נח ברוב ממונו או רכושו, יצווה לעבדיו לבנות ארמון כליל יופי, ולנטוע כרם חשוב, כמו שיעשו המלכים, וכל הדומה להם. ואפשר שיהיה הארמון ההוא מזומן לאיש חסיד, יבוא באחרית הימים, ויחסה יום אחד בצל קיר מן הקירות ההם, ויהיה לו סיבה להינצל ממוות, כמו שאמר יכין וצדיק תלבש. או ייקחו מן הכרם ההוא כוס יין יום אחד לעשות ממנו צריד, הנקרא טריאקה, וימלט בו מן המוות איש תמים ושלם, אשר נשכו ההפעה. וכן מנהג הקדוש ברוך הוא וחוכמתו, אשר היביד בה את הטבע עצות מרחוק אמונה אומן, וזה העניין בערו חכמים עליהם השלום, אמרו כי שמעון בן זומא היה עומד על הר הבית והיה רואה את ישראל עולים לחוג, ואומר ברוך שברא כל אלה לשרתני, כי היה עליו השלום יחיד בדורו. זאת אומרת, יכול להיות מאוד שמישהו יכול להצליח, ויהיה לו הרבה מאוד כסף, הוא יפתח איזושהי תרופה מסוימת, מאוד נדירה, הוא ישקיע בזה הרבה כסף, כי יש לו, נגיד, הרבה כסף, והוא לא חכם. למה צריך את זה? כי פעם אחת יהיה מישהו חכם, חכם, שהתרופה הזאת הצילה את חייו, וממילא הצילה את האפשרות שלו להמשיך לעסוק בחוכמה, ובשביל זה היה שווה שכמה דורות קודם לכן, יהיה מישהו שסתם כאילו עשה כלום, אבל הוא תרם משהו שבסופו של דבר יגרום לזה שהחכם הזה ישרוד. זהו, אנחנו כבר גומרים. אז זו הסיבה הראשונה למה נמצאים רוב האנשים בעולם, כי הם לא עוסקים באמת. הסיבה השנייה, והסיבה השנית במציאות משאין בחוכמה, מפני שאנשי החוכמה הם מעטים מאוד. וזה דבר נתחייב בדרך החוכמה האלוקית. ואין לומר כאשר חייבה החוכמה הראשונית מדוע היה כך, כמו שאין לשאול, למה היו הגלגלים תשעה וכוכבי הלכת שבעה והיסודות ארבעה, שאלו כולם והנוהגים מן הדיהם נתחייבו להיות כך במציאות הראשונה. אז יש כלל, אני אגיד את זה בשפה שלנו כדי שהדברים שהוא אומר כאן יהיו יותר מובנים, יש מושג שנקרא quality וquantity, איכות וכמות. והכלל הוא תמיד, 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 שהquality זה המינוריטי ולא המייג'וריטי. תמיד. תמיד האיכות היא המיעוט, בסדר? אבל צריך פה את היחסים שבין המיעוט לבין הרוב. זה מה שהוא מסביר כאן בהמשך. ואמר רבי שמעון בר יוחאי על אנשי דורו, אף על פי שהיו נכבדים רובם, זה לא אנשים של מה בכך, בדור של רבי שמעון בר יוחאי, ראיתי בני עלייה והם מועטים. אם שניים מהם, אני ובני הם. ועל כן יבראו ההמון לעשות חברה לחכמים שלא יישארו שוממים. כי כדי שיהיה מיינוריטי, צריך מייג'וריטי. אז הכל כדי שיהיה חברה. ואולי תחשוב שזאת התועלת קטנה, אז שלא יהיה להם חברים. לא, אבל היא צריכה, וראוי יותר מן הראשונה, שהרי הקדוש ברוך הוא העמיד הרשעים בארץ ישראל, כלומר עמי כנען הקדומים, כדי לעשות להם חברה ולהסיר שממון נפשות החסידים. הוא מה שאמר על הכנענים, לא אגרשנו ממך, מפניך בשנה אחת, פן תהיה הארץ שממה. אז יש עניין בעניין הזה שהארץ תהיה מיושבת. על ידי אנשים שאין להם תכלית, אבל העיקר זה אלה שיודעים את האמת
עובדים על כוחות הגוף שלהם, על המידות, זוכרים? התכלית של האדם זה אדם טוב וחכם. טוב במידותיו, חכם, והמרשם זה הפסוק קורא בספר דברים, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך? כי אם ליראה את השם, ללכת בכל דרכיו, לאהבה אותו ולשמור את כל מצוותיו, לטוב לך. אמן. אז אלה הדברים, לא נוכל פה עכשיו מעבר לזה, תודה רבה לכם על ההקשבה. חבר'ה, אני רוצה עכשיו...